תראה זאת, יא ורדי. איזה דבר חזק, תראה. יש לה V6, אני נותן לה קטנה. עזוב אותך, תראה איזה דבר, זה דבר מקצועי, שרמוט אירופי, דבר אירופי. עם עוצמה אירופית, ליגה, לא מה זבלה שמסתובב לך פה בחוץ. בואי רגע, מתוקה, מה שלומך? איזה דבר אני בא אליה, אני אומר לה, פשטות, בקרמה טובה, לא במשחקים, בא לה בקרמה, נכנס איתה לקטע, רואה שהיא עדינה, ולא יותר מדי, אתה יודע, לא יותר מדי, הוואנטות, ותבוא לה ישר, תבוא לה בפנים, תבוא לה, תגיד לה, אפשר לדבר איתך רגע? כנס איתה למות, קרמה טובה, קרמה, תרגיש טוב, עזוב את העבר, עזוב את העניינים של פעם, עזוב את המשחקים, תבוא לה בפנים, תבוא תפתח, תהיה עם הלב פתוח, בחורה אוהבת גבר רגיש, שפורץ את הרגש, אוהבת, זה מה שמדבר אליהם, אתה לא מבין? תבוא לה בקרמה טובה, זה הכי חשוב, קרמה טובה, תבוא, כנס, תגיד לה, תגיד, לא חשוב, תגיד. תפתח את הלב, אתה מבין? אל תהיה. תבוא ישר, קרמה טובה, תגיד לה. מה לה, לא יודע מה להגיד לה. תבוא, תגיד לה, אני ולא בשביל הוואנטה, תפתח בפניה. תגיד לה, תגידי, רוצה שנלקק לך את התחת או לא? למה, מה קרה? מה את חושבת, שאני אעמוד פה ויסתכל על העניינים בצורה רוחנית? אני רוצה לפתוח לך את התחת, ואם את לא מתאים לך, אז לכת תזדייני, את יודעת מה? לכת תזדייני בתחת. אני מחרבל עלייך ועל כל הזבל הזה, וקראי לזה איך שקראי לזה, כוס אמא שלך, את וכל החברות התל אביביות שלך. סלח לי, איך אני מגיע לרחוב בלפור? אתה חותך את אדם הכהן, יורד במרים הנביאה, ודרך לואי שלישי אתה מגיע. כאילו אני יודע איפה זה לואי שלישי או שני. תזדייני. חותך את אדם הכהן. אז אפשר לגוע לך בפוס או לא? מה יהיה איתך היום? בואי נחתוך את הדיבורים האלה ונחתוך לאיזה דירה משהו, אני אפרגע אותך.